היי, היום אני הולך לדבר איתכם שוב על הגרמין אינסטינקט 2 סולר. אני הולך לתת ביקורת מלאה על מה אני חושב על השעון אחרי 1.5 שנה של שימוש. קניתי את השעון לפני 1.5 שנה וסיפרתי לכם בזמן הסרטון אנבוקסינג על הסיבות של למה קניתי את השעון וקצת על הפיצ'רים שיש לו להציע. מאז השתמשתי בו כל יום, כמעט כל יום, במגוון פעילויות שונות, ויש לי דברים טובים ודברים פחות טובים להגיד על השעון. נתחיל מהדברים הטובים. באופן כללי, אני מאוד מרוצה מהקנייה של השעון. הוא קשיח ועמיד, ובמשך 1.5 שנה הזה לא נראה ששרטתי את המסך, למרות שהוא היה איתי בכל מיני פעילויות אקסטרים, כמו טיפוס הרים, טיפוס קרח, סקי ועוד מגוון פעילויות אחרות, שלכל הפעילויות האלה יש פעילות ספציפית בשעון, שאפשר להשתמש בה, ולכל פעילות יש מסך אחר. גם צללתי עם השעון ועשיתי איתו קייקים, אז אחלה. בדרך כלל, ה-GPS של השעון מדויק, והוא יודע להגיד איפה אני, למדוד מה המרחק שהלכתי ומה הקצב הליכה שלי. בקיצור, את כל הדברים שהייתי רוצה שהשעון יעשה מבחינת GPS. לפעמים לוקח לו קצת הרבה זמן כדי למצוא GPS, כדי להתחיל את הפעילות, אבל זה באמת תלוי איפה אני נמצא, ואם יש הרבה עצים כמו פה, אז יהיה לו קצת יותר קשה, או ליד בניינים גבוהים, אז קצת יותר קשה. אבל באופן כללי, שמיים פתוחים, אין המון עננים, הוא מוצא GPS יחסית מהר. חיי הסוללה של השעון מחזיקים יפה. אני לא צריך לטעון אותו אחרי כל פעילות שאני עושה, ואני בכיף יכול לענוד אותו במשך שבוע וחצי, בלי להטעין אותו. אני מאוד נהנה מהפונקציות והפיצ'רים של השעון, כמו HRV, מדד שמראה לי את הקצב שינוי במרווח בין פעימות הלב. אם אתם רוצים סרטון מלא על המדד הזה, אז אני אעשה אחד. בקצרה, המדד הזה עוזר לי לדעת אם אני מתאמן יותר מדי, או שהאם אני הולך להיות חולה. וגם מדד העומס שבודק לפי הדופק שלי בפעילויות, כמה עומס אימונים יש עליי, ואז הוא מראה לי בצורה של גרף כמה עומס אימונים יש לי. בקצרה, אני מאוד נהנה מכל הפונקציות של השעון שעוזרות לי לתכנן, להתאים ולשנות את התוכנית אימונים שלי, שזה אחד הדברים הכי חשובים בשעון ספורט, למישהו שעושה הרבה ספורט כמוני. ועכשיו בואו נדבר על הדברים שמהם אני מאוכזב. בתור התחלה, הפונקציה הסולרית, עם כמה שזה גימיק מגניב, ובתיאוריה זה יכול לספק חיי סוללה אינסופיים, בפועל זה לא קורה. זה קורה רק במצבים ספציפיים, ומצב כזה קרה לי רק פעם אחת, בשבוע שהייתי בו כל יום בחוץ, כמעט כל היום, בלי GPS מופעל ובלי מד דופק מופעל. וזה היה כדי שבמשך 1.5 שבוע הזה יהיה לי מספיק סוללה שאני לא אצטרך להטעין אותו. הייתי במתאר אלפיני ואמרתי, אוקיי, אני עם מדריך, אני לא צריך GPS, זה לא משנה כרגע מה הדופק שלי, כי זה פשוט לא רלוונטי לפעילות, וזה מה שהיה. לכן, אם אתם רוצים לקנות את השעון, הייתי ממליץ לקנות את הגרסה הלא סולרית ולחסוך כמה שקלים, אלא אם כן יש לכם צורך מאוד ספציפי לצאת למשלחות ארוכות, שבהן יש לכם מכשיר GPS חיצוני שמקליט את מה שעשיתם ועוזר לכם לנווט את מה שאתם הולכים לעשות. אם נמשיך את הדיון על חיי הסוללה של השעון, הסוללה מתרוקנת בהתאם לשימוש שלכם בשעון ובפונקציות החכמות שלו. כלומר, אם עכשיו הבלוטוס דלוק והוא מחובר לטלפון ואני מקבל מלא הודעות, אז הסוללה הולכת להיגמר מהר יותר. ואם אני משתמש בשעון כדי לענות להודעות האלה, הסוללה הולכת להיגמר עוד יותר מהר. בגלל זה, ובגלל שזה מציק כל הזמן לקבל התראות מהשעון בשורש כף היד, החלטתי לנתק את הבלוטוס מהשעון, וככה הוא לא מחובר לטלפון. חשוב לומר שבגלל שהשעון לא מחובר לטלפון, יש פונקציות שאני לא יכול להשתמש בהן, כמו שירותי מזג אוויר שמחייבים שהשעון יהיה מחובר לטלפון. בנוסף, אם אני רוצה לעשות פעילויות שמצריכות GPS, אז על כל שעה שהשעון משתמש ב-GPS, אנחנו מאבדים יום מחיי הסוללה. שימוש ב-GPS משתמש בהמון אנרגיה מהשעון, בכל השעונים, לא רק השעון הזה. וזה משהו שצריך להיות מודעים אליו כשמשתמשים ב-GPS בשעונים. כשהשעון שלי עם סוללה מלאה ולא מחובר לטלפון, אני מקבל בערך 31 יום של חיי סוללה, בהנחה שאני לא משתמש בפעילויות GPS. אם אני כן עושה פעילויות GPS, אז אני צריך להטעין את השעון בערך פעמיים בחודש בממוצע. סרטון על איך להשתמש בשעון ולעשות לו סטאפ יעלה בהמשך. אני עובד עליו. דבר נוסף שמציק לי בשעון, ואולי לא יהיה רלוונטי למי שלא עושה טיפוס הרים ונמצא בסביבה קרה, זה כשהטמפרטורה יורדת לבערך 5-6 מעלות והידיים מתחילות להתקרר, המד דופק מזייף. הוא לא מצליח למדוד את הדופק בצורה אמינה. וככה נוצר מצב שעשיתי כל מיני פעילויות בעצימות מאוד מאוד גבוהה, והשעון הראה לי שהדופק שלי
יחסית נמוך, דבר שלא יכל להיות הגיוני בעצימות שבה עבדתי. או שהייתי נמצא בעצימות קבועה, והוא הראה לי שהדופק מתחיל לרדת. והוא הגיע גם למצב שהוא מראה לי שהדופק שלי הוא 50, כשאני באמצע ריצה. דבר שלא הגיוני לאף אחד. בגלל זה החלטתי לקנות מד דופק חיצוני, ואני מקווה שזה יפתור את הבעיה. אז באופן כללי הייתי אומר שאני מרוצה מהקנייה של השעון, ובגלל זה גם קנינו לנעמה את השעון, רק שהיא קנתה את הגרסה הלא סולארית והיותר קטנה, שיש לה חיי סוללה קצת פחות טובים מהגרסה שלי יש, וזה בגלל שיש לה סוללה קטנה יותר. יש לשעון הזה גם גרסה יותר גדולה, עם סוללה יותר גדולה וחיי סוללה יותר טובים ממה שלי יש. הגרסה הקטנה נגמרת ב-S, והגרסה הגדולה נגמרת ב-X. לסיכום, הייתי אומר שאם אתם עושים המון פעילויות בשטח, כמו ריצת שטח, שחייה במים פתוחים, אופני שטח, טיפוס הרים, טרקים, קייקים, כל הדברים האלה, השעון הזה יכול לשמש אתכם היטב, גם בזמן הפעילות וגם מחוץ לפעילות, כשאנחנו מתכננים אותה. יש כל מיני פונקציות שעוזרות לתכנן את הפעילויות, שאני משתמש בהם המון, כמו בניית מסלולים, בניית אימונים, גם באימוני כוח וגם באימוני ריצה, שאומרים לכם איזה תרגיל לעשות, מתי לעשות אותו, כמה זמן לעשות אותו, כמה חזרות באימוני כוח, או באיזה קצב לרוץ, באיזה דופק לרוץ, כמה זמן לרוץ באימונים שהם ריצות. מקווה שאהבתם את הסרטון ושהוא עזר לכם לקבל החלטה אם לקנות את השעון או לא. אם הוא עזר לכם, תעשו לייק, תשאירו לי תגובה בתגובות, עם מה חשבתם על הסרטון או מה אתם חושבים על השעון, תעשו סאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא. אוקיי, ביי!